שלום לכם. באם אתם שחיינים או טריאטלטים, לבטח חוויתם פציעה או כאבים במפרק הכתף. ואחת הפציעות השכיחות והנפוצות ביותר במפרק הכתף היא תסמונת הצביטה, או Impingement Syndrome. פציעה זו שכיחה בפעילות ספורט בהם נדרשת הרמת היד מעל גובה הכתף, כמו בשחייה, טניס או הטלת כידון. הכאבים בפציעה הזאת לרוב יופיעו בזמן הרמת הכתף בטווח תנועה של בין 80 מעלות עד ל-120 מעלות. בשחייה, הכאבים יופיעו בזמן הבאת היד קדימה. אך כדי שנבין מדוע הבעיה הזאת מתרחשת, הבה נתבונן באנטומיה של מפרק הכתף. מפרק הכתף בנוי מעצם הזרוע, עצם השכם ועצם הבריח. עצמות אלו יוצרות שלוש מפרקים, מפרק הזרוע והשכם, גלנו-יומרל, מפרק השכם ועצם הבריח, אקרומיו-קלביקולה, ומפרק עצם הבריח ועצם החזה, סטרנו-קלביקולה. למעשה ישנו עוד מפרק, אך אינו מוגדר כך, והוא תנועת עצם השכם כנגד בית החזה. יותר נכון להסתכל על מפרק הכתף כעל קומפלקס, חגורת הכתפיים. זאת כי תנועת הכתף היא שילוב של כל המפרקים הנעים בתיאום ומאפשרים טווח תנועה גדול במיוחד בכל המישורים. אך גמישות חגורת הכתפיים מהווה את הגורם לחוסר יציבותו ומובילה לפציעות ופריקות כתף. שרירים רבים מתחברים אל הכתף, וזאת כדי להבטיח טווחי תנועה בכל המישורים ואת יציבות מפרק הכתף. בנוסף לשרירים, ישנם גם רצועות המחברות את עצמות מפרק הכתף ומוסיפות יציבות לחגורת הכתפיים. סינדרום הצביטה מתרחש כתוצאה מלחץ על גידים ורקמות רכות. בזמן הרמת היד הצידה ומעלה, גידים כמו הסופרספינטוס וגיד הדו-ראשי של הזרוע עוברים בתוך המרווח בין ראש עצם הזרוע וזיז האקרומיום של עצם השכם. בזמן הרמת היד הצידה, ראש עצם הזרוע גורם ליצירות מרווח זה ועלול ללחוץ את הגידים או את שק הבורסה. בשחייה, הכאבים התעצמו בזמן הבאת היד קדימה. כאבים אלו יכולים להופיע אף בשינה. הגורמים הנפוצים התורמים לפציעה של Impingement Syndrome, סינדרום הצביטה, הם: פציעה זו לרוב נגרמת עקב תהליכי שחיקה ומאמץ, או כתוצאה מלקויות תפקודיות בחגורת הכתפיים המתפתחות לאחר טראומה, כמו נפילה כשהיד מושטת קדימה, או אף כתוצאה מסגנון שחייה לקוי. לקויות יציבה כמו גלישה צווארית קדימה והתעגלות הכתפיים קדימה. מצב זה גורם לחוסר איזון תפקודי בשרירי ומפרקי הכתפיים ופוגע בתפקוד התקין של חגורת הכתפיים. מרבית האוכלוסייה נוטה למשוך את הכתפיים מעלה בזמן נהיגה או ישיבה מול מחשב, ובכך מקשיחות את שרירי חגורת הכתפיים. חולשה וחוסר איזון בשרירי הכתפיים, כמו שרירי בית חזה חזקים לעומת שרירי שכמה חלשים. יתר תנועה בשכמות לעומת תת תנועה במפרק הכתף. יש להבין שתנועת מפרק הכתף הינה שילוב של תנועה נוצרת במפרק הכתף עצמו ושל עצם השכם הצידה ומעלה. במצב תקין, כ-70% מתנועת הכתף נוצרת ממפרק הכתף עצמו, וכ-30% מהתנועה מגיע מתנועת עצם השכם הצידה ומעלה. לקויות תפקודיות הגורמות לחולשה בשרירי השכמות ומנגד להתקצרות של שרירי מפרק הכתף עלולות לגרום ליתר תנועה של עצם השכם, כשלעומת זאת לתת תנועה במפרק הכתף עצמו. דלקות חוזרות בחגורת הכתפיים הגורמות להתעבות ולהסתיידות הגידים והרצועות ופוגעות בתנועת הכתף. לקויות בחוליות הצוואר הפוגעות בזרימה העצבית אל שרירי חגורת הכתפיים. אז כיצד מטפלים בתסמונת Impingement Syndrome? ודאו לבצע חימום ותרגילי גמישות לפני הכניסה לבריכה. בשחייה, באם הכאב מתעצם תוך אימון,
יש לעצור את האימון. נסו לשחות בסגנון אחר, כמו חזה או התאמנו ללא עבודת ידיים. לאחר האימון, קררו את המקום בעזרת קרח.